אנחנו בספר אפשר גם אחרת. מישהו חשב שאפשר גם אחרת, אבל סיבך אותנו יותר. טוב, בספר הזה אוהבים להשתמש באותיות לא חברותיות במיוחד. אנחנו רגילים A, B, C, D, A, B, C. בספר הזה החליטו, לא צריך להיות מקובע, אז שומרים לנו את השיניים כל פעם, S, T, N, A, L. אוקיי, בריבוע S, T, N, R, זה ריבוע, העבירו שני קטעים, S, A ו-R, O. נתון ש-T, O שווה ל-N, A. T, O, הנה זה המקווה. T, O שווה ל-N, A, לזה. בזווית T, O, L, T, O, L זו 120. הוכיחו כי S, A שווה ל-R, O. ולא רק שווים, אלא גם מונחים זה לזה. זה וזה מונחים. במילים אחרות, שזווית L היא 90 מעלות. בואו נתחיל עם השווה. טוב, לא נשכח שזה ריבוע. אז יש פה 90 מעלות, פה 90 מעלות. גם פה, אני פה לא רוצה כל כך להיכנס. בסדר? אומרים לי שהנטייה שלי, היות ואני רוצה את SA ו-RO, זה בעצם להראות איזה חפיפת משולשים. להראות חפיפת משולשים. ואם המשולשים חופפים, אז SA שווה ל-RO. בואו נסתכל איך הם חופפים. אני יודע ש-TN, אני אכתוב, חלק מזה אני אכתוב כאילו כמו שאמורים לכתוב. TN שווה ל-RN. אני אגיד את הנימוק בעל פה, לא נכתוב עכשיו, אני מתעייף. TN שווה ל-RN, זה צלעות. בריבוע שוות, צלעות ריבוע שוות. אני אסמן אותם לצורך המחשה באות Y. בסדר? TO שווה ל-NA שווה X, זה נתון. זה שווה לזה, נתון. סימנתי ב-X. עכשיו שימו לב, TN פחות TO. מי זה TN פחות TO? אני רושם את זה. TN פחות TO, זה נקרא לחסר קטעים. אני תמיד שלפני שאני מחסר קטעים, אני רושם את הקטע הגדול למעלה, את הקטעים השווים, הקטנים יותר, למטה, ואז אני עושה זה פחות זה שווה ל-RN מינוס NA. כן? מה הנימוק פה? חיסור קטעים שווים. זה בעצם החסרתי משוואות, החסרתי שני אגפים. זה פחות זה שווה לזה פחות זה. והנימוק שיהיה חיסור קטעים שווים. בואו נסתכל עכשיו בסרטוט ונראה מי זה TN פחות TO. TN פחות TO זה בעצם Y פחות X. זה בדיוק NO. RN כל זה פחות NA, פחות הקטע הזה. נשאר לי הקטע הזה, RA. מה קיבלתי? ש-NO, RA שווים. RA ו-NO שווים. שימו לב, אני מתבייט על המשולש הזה, והמשולש הזה הולך להראות חפיפה. בשביל הסימטריה, זווית M וזווית R שוות, הם שוות 90, והנימוק, זוויות בריבוע שוות 90 מעלות. מה נשאר לנו? יש לנו את הצלע הזו וזו, הראינו, זווית, ועכשיו את הצלע הזו וזו. RN ו-SR שוות, צלעות ריבוע שוות, צלעות הריבוע שוות. מה קיבלנו? צלע, זווית, צלע. שני המשולשים האלה חופפים על סמך המשפט צלע, זווית, כן? זו במשולש הזה וזו במשולש הזה, זווית, צלע, הקטעים הקטנים האלה. צלע, זווית, צלע עכשיו, בסדר. אוקיי. אמרו לנו גם להוכיח שהם מונחים. אז מההוכחה הזו אני לא יכול להגיד שהם מונחים. דרך אגב, אני בדרך כלל מסביר בעל פה, פה טרחתי לכתוב בגלל החיסור קטעים שלפעמים בכיתת ת' אנחנו עדיין לא סגורים ב-100% איך לכתוב הוכחה, אז אני משתדל איפה שכן לשים דגש, לשים. בשאלות האלה לשבת בווידאו ולהתחיל לכתוב את ההוכחה עם טבלה, זה יכול לקחת לנו הרבה זמן.
עם הסבר וטבלה. אז רק את הדברים המיוחדים אני אסביר בכתיבה. טוב, בואו נראה לגבי מאונחים. אז מאונחים זה יוצרים 90 מעלות. אז אני אתחיל להתקדם פה, תראו. זו וזו, זו 120, וזו וזו זוויות צמודות. זוויות צמודות משלימות ל-180, ולכן זאת תהיה 60. אם אני אסתכל ל-RNO, ואני אעשה בו סכום זוויות במשולש הזה, אני אקבל שזה 90, וזה 60, זה ביחד 150, אז זו חייבת להיות 30, להשלים אותם ל-180 מעלות. אבל בל נשכח שאנחנו כבר עשינו חפיפת משולשים, ואנחנו יודעים שהמשולש הזה חופף למשולש הזה. זווית O הזו, O1 נקרא לה, לאיזה זווית היא שווה במשולש השני? זווית A1. זווית A1 שווה לזווית O1, זוויות שוות במשולשים חופפים, או זוויות מתאימות במשולשים חופפים. אם זו 60, אז גם זו 60. והמטרה שלי זה להגיע לפה. עכשיו אני אסתכל על המשולש RLA. זה 30, זה 60, זה 90, ולכן אם זה סכום זוויות במשולש זה 180 מעלות, זו צריכה להיות 90, להשלים את המשולש לזוויות אחרות ל-180, ולכן הם מונחים זה לזה. זה הכל, אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, לצפות בעוד פתרונות מספרי הלימוד, מכיתה ח' עד י' ב', ומי שכבר המשיך הלאה למתמטיקה א', מתמטיקה ב', סטטיסטיקה א', סטטיסטיקה ב', במדעי החברה, גם מחכה לכם שם. ביי.